היי, אני מאי. היי לכולם, אני עמית, וזה הפרויקט שלנו ב-IoT, נקרא Smart Glow, והוא יתעסק בעיקר בתאורה חכמה. אז ככה מבוא. התחום של IoT הוביל לעידן חדש של קישוריות ונוחות, שחולל מהפכה באופן שבו אנו מקיימים אינטראקציה עם סביבתנו. אחת הדוגמאות הבולטות לכוח הטרנספורמטיבי של IoT היא תאורה חכמה. מערכות תאורה מסורתיות הן מזמן מרכיב עיקרי בחיי היום-יום שלנו, אך הן לרוב לא יעילות, לא גמישות ומנותקות מהצרכים המתפתחים שלנו. הפרויקט שלנו מציע פתרון חדשני המשלב בצורה חלקה טכנולוגיה ותאורה דינמית ליצירת נוחות מקסימלית. בעידן זה תאורה חכמה מוכנה להגדיר מחדש את הדרך בה אנו מאירים את הבתים, המשרדים והחללים הציבוריים שלנו, מה שהופך אותם לא רק לחכמים יותר, אלא גם לדינמיים ונוחים יותר. אז ככה, הרעיון, אנו משתמשים בתאורה ביתית כל יום. הרעיון שלנו הוא מנורה חכמה, ידידותית למשתמש, שתעזור לנו בחיי היום-יום לנהל את התאורה בבית ללא מאמץ ובצורה יעילה. הבעיה היא שהמערכות תאורה של היום הן לרוב לא יעילות, לא גמישות ומנותקות מהצרכים המתפתחים שלנו. לעתים קרובות האורות בבית נשארים דלוקים כשאין צורך, ונוצרת צריכת חשמל מיותרת. בנוסף לכך שמתקי התאורה דורשים מאיתנו לקום פיזית. המטרה העיקרית שלנו היא לחסוך באנרגיה על ידי ייעול בקרת המנורות בבית. המשתמש יכול להתאים אישית את צבעי התאורה ואת רמת הבהירות שלה, בשילוב עם חיישן אור המתריע על שימוש מיותר באור יום. ונעבור לתיאור המערכת. יש לנו 3 רכיבים. הרכיב הראשון הוא DHT, הרכיב השני הוא שלט, והרכיב השלישי הוא מנורה. אז הרכיב הראשון, DHT, חיישן האור המשדר באופן קבוע את הנתונים למנורה ומתריע בהתאם. החיישן משדר את רמת האור, כאשר 5 הוא בהיר מאוד, 2.5 בהירות בינונית ו0 הוא חשוך. אז ניתן לראות, זה הרכיב הראשון בעצם ברשימה. יש לנו turn on/off, יש לנו את ה-light sensor מ-5 עד 0, למשל כאן הוא 4.2 שזה נחשב, כמו שאמרנו, בהיר יחסית, ולכן נקבל התראה שיש highlight ואין צורך לדאוג. ושלט, השלט של המערכת משפיע על המנורה, באמצעותו ניתן לבצע 1. הדלקה וכיבוי, 2. בחירת צבעים, אז יש לנו 6 צבעים, אדום, ירוק, כחול, צהוב, ורוד ולבן. ו3. רמת בהירות המנורה, שזה בעצם סקאלה מ-1 עד 10. 10 זה הבהיר ביותר, ו1 זה הפחות בהיר, הבהירות הכי נמוכה, כלומר, הנה הבטם. יש לנו את הקונקט, יש לנו דרופ דאון ליסט לבחור צבע, למשל כאן נבחר בלו, וברייטנס 10 זה הכי בהיר, וברגע שבחרנו נעשה קליק, וברגע שעשינו קליק ה-Light Unit יקבל את זה, שזה בעצם המנורה. המנורה מקבלת פקודות מהשלט ומציגה בהתאם את הנתון שהתקבל. הצבע במנורה משתנה בהתאם וניתן לראות זאת בממשק. הבהירות משתנה גם היא בהתאם, והיא תוצג גם היא בהתאם, כאשר 10 זה בהיר, 1 זה בהירות נמוכה. אז יש לנו קונקט, ויש לנו פה את הברייטנס, שהוא הצבע הרקע שלו משתנה בהתאם לברייטנס. אז כרגע הוא לבן, כי אנחנו על 10, והמוד כרגע הוא כחול, כי אנחנו על בלו. מודל הפרויקט, אז בעצם יש לנו את החיישן האור שמשדר להם QTT, כמו שראינו, ויש לנו את השלט, שהוא גם משדר, ויש לנו את המנורה עצמה, שהיא מקבלת את טוב, אז עכשיו נציג לכם את האפליקציה שלנו רצה בזמן אמת. נתחיל עם הסטארט אימולטור. ככה לאט לאט הכל עולה, ה-DHT, הבטן והיוניט, נחכה שהיא גם תעלה. הנה יופי. נעשה לשלושתם קונקט. אז ככה, נתחיל יחידה יחידה. היחידה הראשונה שאנחנו נדבר עליה היא באמת תהיה הסנסור עצמו, שזה בעצם החיישן שלנו. אנחנו בעצם עשינו שהחיישן ישדר כל 5 שניות את מצב התאורה בחדר, ככה שבעצם הסקאלה של הערכים שלו נעה בין 1 ל-5, כש-1 זה באמת הכי נמוך, להכי גבוה שזה 5.
אפשר לראות הודעות מותאמות, שבעצם, לדוגמה, יש לנו לייט סנסור 0.9, באמת יראה לנו לואו לייט, ו-3.7 זה highlight. אוקיי, אז כל זה אנחנו רואים ב-MQTT, ואנחנו גם יכולים לראות את הפקודות של השלט, זה השלט, וזה ה-Light Unit. אז באמת אנחנו יכולים לבחור צבע או בהירות ולשלוח את הפקודה ל-Light Unit 10 White, וקיבלנו גם ב-Light Unit עצמו את הצבע הלבן ובהירות הכי גבוהה שאפשר. נוכל לרדת בבהירות ולאט לאט נראה גם איך הבהירות יורדת בברייטנס בהתאם לבחירה שלנו. 4 והבהירות הכי נמוכה היא 1 וניתן לראות את זה. אוקיי, ובנוסף לבהירויות יש לנו את הצבעים שאפשר לשנות: ירוק, כחול, צהוב, אדום וורוד. אז כן, הכל עובר ל-MQTT פה. כמו כן גם ה-Light Sensor שם איתמר, שהוא אומר Low Light, Highlight Detected, ואפשר כמובן גם לכבות את דרישות המערכת. אז יש לנו את הדרישות הפונקציונליות והדרישות הלא פונקציונליות. הדרישות הפונקציונליות שאנחנו בחרנו, ככה שהמשתמש יוכל לעדכן את הבהירות והצבע, אפשר לראות את זה באפליקציה עצמה. המשתמש יוכל לצפות בצבע והבהירות הנוכחיים. האפליקציה תכיל מערכת הגנה על טווחי הבהירויות והצבעים הניתנים לשימוש. דרישות לא פונקציונליות: האפליקציה תתמוך בשפה האנגלית, האפליקציה תהיה חינמית ומוצעת באפסטור, בגוגל פליי או להורדה באתר הרשמי של האפליקציה. האפליקציה תפעל בצורה אפקטיבית ומהירה עם latency נמוך, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב כשמתעסקים בתאורה ודברים כאלה. האפליקציה תהיה נוחה וקלה לשימוש. האפליקציה תבוסס על שפת פייתון, והאפליקציה תתמוך ברוב מערכות ההפעלה הנפוצות בשוק. זו הדיאגרמה של ה-use case שלנו. באמת אפשר לראות שהמשתמש יכול להדליק ולכבות את המנורה עצמה. הוא יכול לבחור את אחד מששת הצבעים: לבן, אדום, ירוק, כחול, צהוב וורוד, או לבחור את הבהירות מ-1 עד 10, כמו שמה הסבירה, ככה ש1 זה הנמוך ביותר ו10 זה הגבוה ביותר. זו הדיאגרמת אקטיביטי, ככה שהמשתמש באמת מתחבר לאפליקציה ויש לו את אחת משלושת האפשרויות: או לבחור את הבהירות, או להדליק ולכבות, או לבחור את הצבע של המנורה, וכמובן להתנתק מהאפליקציה עצמה. שלבי הפיתוח של המערכת. אז השלב הראשון בעצם זה ארכיטקטורה ותכנון, ושלב שני זה הרכבת המערכת. השלב הבא, שלב 3, זה פיתוח התוכנה בפייתון, והשלב הבא זה בדיקות תוכנה, נוודא שהכל תקין, ולאחר מכן שלב 5, בדיקות אינטגרציה עם האפליקציה. בעצם נראה שהכל מתקשר כמו שצריך אחד עם השני, ונראה שהכל תקין. סיכום: האפליקציה נותנת פתרון חדשני ומענה למגבלות התאורה הקיימות כיום, מאפשרת למשתמש לשלוט בצורה חלקה בצבע ובבהירות של התאורה, ומציעה חוויית תאורה דינמית ומותאמת אישית. האפליקציה מכילה תמיכה ב6 צבעים וסולם בהירות. בעולם שמתמקד יותר ויותר בנוחות והתאמה אישית, האפליקציה התאורה החכמה שלנו מקדמת את זה גם בתחום התאורה. תודה רבה, זה היה פרויקט מאוד מעניין. היה מעניין מאוד. מאוד נהנינו. הנה המקורות. תודה רבה.